אהבת חינם, אהבת חינם, אהבת חינם, אהבת חינם, אהבת חינם, עוד, עוד, כמה שאפשר. עם ישראל צריך אהבת חינם. תורה, ספר דברים, ספר דברים, תדעו, כמה שיקפידו בזה, יראו ישועות מעל הטבע. זוהר הקדוש, השיר, בסירום יום ליום, התורות של תשובה ישראל זה מסלול ודרך של אור, של משהו קדוש ומיוחד. מי עוד רוצה לומר? צריך להכניס תשובה, תשובה בעם ישראל, אור בעם ישראל. אנחנו אומרים שצריך, אין איזה משהו עכשיו פתאום שצריכים להדליק איזה לפיד, לא. צריך לפיד את הלפיד בלב שכל אחד צריך להדליק. לא יעזור אם נתחיל לשים כמו אחרי שנפלו בנייני התאומים, תחילו לשים פה סיכה עם דגל אמריקה. אתם זוכרים זה, רבי משה? מתי התחילו לשים בחליפות סיכה? ב-11 בספטמבר התחילו לשים סיכה, כן? עד אז זה לא היה. עכשיו לא נתחיל לשים איזה סיכה או איזה משהו. נדליק את הלפיד בלב של כל יהודי. אמת או לא? מה יעזור לנו סיכה? מה יעזור לנו... הלפיד בלב, אהבת חינם, נהיה בני אדם בלב, נדליק את הזיכרון בלב שלנו.